בואו נראה מספר היבטים שקשורים בנושא של שפות. דבר ראשון לגבי שפת הכתיבה. כשאתם נמצאים כאן, ואני כרגע שאני כותב, אתם שמים לב, אני כותב באנגלית, אני חושב שאני בעברית, אבל אני באנגלית, ואני כותב ירושלים. כתבתי את האותיות HRU. אין הרבה היגיון לאותיות HRU. הלך המחשב והסתכל על כל אחת מהאותיות, ומצא לה, אם אתה באותיות H זה יוד וכן הלאה, מצאתי כאן את ירושלים. לחיצה כאן, ישר אנחנו כאן בירושלים. ואם זה היה הפוך, ואם הייתי כאן בעברית, וחשבתי שאני באנגלית, וכתבתי ג'רוזלם, ג'רו וכן הלאה, מיד הוא שם לב שאין היגיון במילה חקרו. הוא נתן לי כאן את המילים האלה. אם הייתי מוריד רק חקר, אז בחקר יש הרבה היגיון. הוא מצא לי חקר הימים והגמים, חקר המוח, אבל בכל זאת קר גם את ג'רוזלם. אולי האותיות שהתבלבלת, והנה כאן למטה הפתרון, ותקבלו אתרים על ג'רוזלם. ככלל, לגוגל יש כלי מדהים בכל נושא של תרגום, והנה כאן, רואים כאן את השורה הזאת של גוגל השחורה? בסופה כתובה המילה עוד, והנה כאן בתוכו המילה תרגם. תבואו בראש פתוח, יש רבים כאלה שאני שומע אומרים, שמע, הוא לא מתרגם טוב, הוא לא פה, הוא לא שם. בהנחייתי הוא יתרגם נהדר. אני כאן כותב איזה טקסט מסוים. כדי להפיק תועלת מהעיצוב של תבנית זאת, to benefit the design of this template, השתמש בגלריה, use the gallery style on this home tab. תראו איזה תרגום נהדר, חבר'ה. כשאתם כותבים ברור ונכון, בצורה נכונה, הוא מתרגם נהדר. תקפידו מאוד על סימני פיסוק, על פסיקים בכל סוף משפט. אם אתם מורידים את הפסיק, המחשב מתבלבל, הוא לא יודע בדיוק מתי אתה מתכוון. זה לא בן אדם שאתם מדברים ועוצרים רגע. הוא רואה כרגע את הפסיקים, הפסיק בשבילו נגמר המשפט. מאוד חשוב פסיק בנקודה. אתם גם יכולים להקריא את מה שכתוב כאן. לא בכל השפות, אבל ברבות כן. שימו לב, רואים כאן את צילום הרמקול? או בואו תקשיבו. To benefit the design of this template, use the gallery styles on the home tab. You can design your title. אבל אתם לא חייבים דווקא לאנגלית. מה עם כל השפות האלה? בא לכם לשמוע את זה בערבית, את אותו תרגום? הנה כאן, ערבית. בבקשה, בואו נשמע. للاستفادة تصميم هذا القالب, تستخدام معرض. אולי שפה אחרונה לעניין? מה דרכים על איזה צורפתית? צדיק, צדיק, צדיק. בבקשה, בואו נשמע. Pour bénéficier de la conception de ce modèle, utilisez les styles. בהחלט מרשים. אני חוזר לאנגלית. עכשיו, יש לי כאן, שימו לב, את השפות שכבר נגענו בהם, אתם שמים לב איך הוא מדגיש אותם, שיהיה לכם קל ככה לעבור ביניהם. על כל דבר קטן, שמו פה מחשבה. אם אתם לא מרוצים לגמרי, to benefit the design, לא the design, תן לי מילה אחרת. ברגע שאני עומד על הדיזיין, אתם רואים, הוא צבע אותו בצהוב, הוא מראה לי בצד השני את הצהוב השני. כשאני לוחץ על הדיזיין, הוא מראה לי אלטרנטיבות, למשל formatting. To benefits formatting of this template, לא, לא, לא template, יש מילה אחרת. טיק, אני לוחץ, this pattern, בבקשה, וככה אני יכול להמשיך לתרגם. אם אתם מרגישים בשלב מסוים, לא, אני רוצה לחזור למקורי, יש לכם כאן בטל עריכות, ואתם ביטלתם וזהו, כבר חזר לעצמו. אם עכשיו אתם רוצים לשלוח את זה במייל או להרבטיק את זה לוורד או משהו, כדי לסמן את כל האפשרות הזאת, פשוט תלחצו כאן על הטקסט, טק, כל הזה מסומן, ותעתיקו רגיל, ימין באחבר, קופי, העתק, או כל צורה אחרת, קונטרול C, ותמשיכו עם זה הלאה לתוכנות הרלוונטיות שלנו. אז זהו, אז ראינו כאן בשלב הראשון איך אנחנו יכולים לתרגם טקסט שכתבתם. לא ציינתי רק, פה כמובן היינו מראש צריכים לבחור מאיזה שפה לאיזה שפה, המאיזה שפה גם לא חשוב. יש פה עניין שנקרא אתר שפה, הוא לבד כבר ימצא את השפה. רק לאן אתה רוצה לתרגם אותה, תגיד לי. אפשר להפוך, במידה והיה לכם פעם אחרונה עברתם מאנגלית לעברית, וזה לא נכון, אני יכול להפוך את הכיוון, ואז מעברית לאנגלית, וככה אתם יכולים לתרגם באמת טקסטים בצורה נהדרת.